בסדר, אז אני מתחיל. בעצם לקחתי פה מפרשת בשלח, כשלמדנו בשלח ראינו דברים אחרים, אז אני רציתי לעסוק קצת יותר בנושא של קריאת הים ושירת הים. ראיתי פה בהתחלה את הפסוקים של פרק י' ד', פסוקים באירוע עצמו, בקריאת הים. אומרת התורה, ויאמר משה אל העם, אל תיראו, תייצבו וראו את ישועת השם, שיעשה לכם היום, כי אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עד עולם, שם ילחם לכם ואתם תחרישון. אז יש פה את הביטוי הזה של משה לעם, התייצבו וראו את ישועת השם. כן, יש פה ההתייצבות הזאת. מצד אחד, בעניין של ישוע, הראשון שעמוד על שני הביטוי, מלא מה זה התייצבו ומה זה ישועה. וגם הוא ידבר את לכל שיש פה איזה פער בין מה שמשה תכנן לבין מה שקרה בסוף. הקדוש ברוך הוא אומר למשה פסוק תתבב, אומרים השם למשה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו, ואתה ערב את בתך וכו'. והוא דווקא מפעיל את משה, במקום שבני ישראל יתייצבו ויראו את הישועה בעצמם, הם צריכים לפעול. ואחרי זה, החלק השני של העניין זה כל הנושא של פרעה. כלומר, לכאורה יכל להיגמר האירוע בזה שעם ישראל עובר את הים וניצל. פרעה רואה שיש כאלה ניסים, עושה אחורה פנה, חוזר חזר למצרים. אבל הקדוש ברוך הוא לא מסתפק בזה, אלא הקדוש ברוך הוא מכביד את ליבו של פרעה, וגורם לו להיכנס גם כן לתוך המים. אז אל כל זה נראה שמתייחס לרשע הירש. אני עובר לפירוש של הרשע הירש, פסוק י' ג', התייצבו וראו, מן הסתם כמו ותתצב אחותו, כן, מה שמופיע אצל מרים, שמשה נמצא ביאור, בתיבה, אז הוא מסביר מה הפירוש התייצבו, התייצבו בעמידה שיש עם הציפייה. כמו שם, כן, גם כאן, מתייצב האדם, בידיעה שאין בידו לעשות יותר מאשר לפתוח בישועת השם, ולצפות ולראות מצד ובמה יעשה את הישועה. כבר בעצם הוא משווה את ההתייצבות להתייצבות של מרים, אבל מה שמדגיש ברשע הירש שבעצם בהתייצבות, יש פה מצד אחד ציפייה, אדם עומד ומצפה למשהו גדול, אבל מצד שני הוא פסיבי, אין לו יכולת השפעה מה יקרה, אלא הוא רק מסתכל וצופה לראות מה הולך לקרות. וזה מה שאומר משה לבני ישראל, תתייצבו ותראו, הקדוש ברוך הוא יעשה פה את הישועה. הפעולה היחידה הזאת מן האדם ברגע גדול כזה, היא להתייצב. אולם מפנית אל פנימיותו, כן, אומר יצא, זה משון ישב, המביאה את האדם למצב של מנוחה, לעמדה של ציפייה שקטה. אז זה קורה קודם כל לגבי העניין של הציפייה, של ההתייצבות, אנחנו מתייצבים ומחכים לראות מה יקרה, שוב ככה לי זה כל הזמן נכניס אותם למצב שלנו, של לצפות לראות מה הקדוש ברוך הוא יכול להוליד בכל המציאות המורכבת שאנחנו נמצאים בתוכה. ישועת השם, פה עומד הרשם של ביטוי מאוד מעניין, שאנחנו מדברים הרבה פעמים על ישועה, ולפעמים על תשועה, בתף. שיכול לנו זה נראה שתי מילים נרדפות, הרשם יש מדייק שיש פה שתי מילים שונות לחלוטין. ישועת השם, נראה שיש להבדיל בין ישועה לבין תשועה. ישועה נגזרת משורש ישע, י' ש' עין, ישועה משורש ש' ו' עין, כן, שועה. אז בין שועה זה, אנחנו מכירים את זה לשווע, כלומר להתפלל, לבקש. הוא אומר ככה, ישע קרוב לישע, שהוא שורש של יש, ההוויה הממשית והמהותית. ישע הוא איפה הדרגה העליונה של ממשות ההוויה שהשם מעניק לאדם. ואילו שועה, נראה את הצד השני, אז נבין אולי מה הוא רוצה להגיד, קרוב לשבע, שפע, מציין יותר ריבוי של נכסים. מכאן שועה בעל נכסים, כן, אדם עשיר מאוד, הוא אדם שועה, כן, יש לו הרבה נכסים. שועה הוא מצב הרווחה הכלכלית, המתייחס איפה יותר לתחום החיצוני של האדם אשר לאדם עצמו. הווה אומר, ישועה היא ההצלה לגבי ישות האדם אשר בסכנה. בניגוד לכך תשועה, הצלה ממיצר ומצרה, הרחבת התחום החיצוני, הענקת עוצמה, שחרור שטח כבוש, מכאן שתשועה באה בעיקר כביטוי להענקת ניצחון במלחמה, את נעדף האויב שאיים על גבולנו. אז הוא אומר בעצם, החילוק שהוא עושה בין שועה, או בין ישועה לבין תשועה, וישועה זה בעצם ההצלה המינימלית. אדם נמצא במצב של סכנת חיים, כל הישות שלו היא בסכנה, הישועה היא מצילה, היא נותנת לו חזרת החיים, את הדבר הבסיסי ביותר. התשועה לעומת זאת, גם כשאדם היה במיצה או בצרה, אבל התשועה נותנת משהו הרבה הרבה יותר רחב, הרבה יותר גדול, היא מוציאה אותו מהמצוקה שבה הוא נמצא,
אבל הם מרחבים הרבה הרבה יותר גדולים. כן, הרבה פעמים זה יותר יהיה כיבוש, זה יותר הרחבת הגבולות, הרווחה כלכלית, והדברים שהם הרבה הרבה יותר רחבים מעצם ההצלה הפיזית הבסיסית של החיים שלו. ואז הוא מוסיף בסוף גם ששוע, אמרנו שוע זה גם אדם עשיר, אבל זה גם תפילה. עכשיו שגם שוע נגזר מתשועה, פירושו להתאמץ לזכות לתשועה. כדי שיתחנן, פירושו להתאמץ לזכות לחן. או הביטוי להתחנן, אדם מתחנן, הוא מבקש שהשם ייתן לו חן, שזה גם כאילו איזו תוספת, זאת אומרת, גם לשווע, זה בעצם לבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו תשועה, כמו משהו יותר רחב, מאשר רק החיים הבסיסיים המינימליים. אז הוא ממשיך ואומר, רגע, אבל שנייה, שנייה, אבל מתוך הפסוק י' אנחנו רואים שזה דווקא לא ישועה אלא תשועה, עם תף. בגלל שאם עד עכשיו היו 10 המכות וכל הדברים שבעצם היו ברמה של מכה מקומית, אפילו שהיא מופלאה, אבל היא לא ראו את הפועל שלה באותו רגע, פה הפסוק אומר, אשר יעשה לכם היום, כי אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עד עולם. זה אירוע התשועה, לא אירוע הישועה, נכון? אני לא בטוח, אני חושב, אם אני מבין נכון מה שהשריש רוצה לומר, אני חושב שהוא רוצה להגיד שמבחינת משה, זה הצלת החיים של עם ישראל. כלומר, זה הבסיס. כלומר, המצרים הם אלה שמאיימים על עם ישראל, על החיות שלהם. בעצם הישועה שתהיה פה זה הצלה. לא מחפשים שום דבר יותר, אין פה עדיין לא את ביזת מצרים, לא. כלומר, מבחינת משה, מה שהוא מחפש, זה חיים לעם ישראל. ככה אני מבין את הדבר. ולכן הוא קורא לזה ישועה. לא, אין פה משהו שהוא רחב מעבר. אני מסכים שהנושא של המצרים יקרה להם, אבל לא תראו אותו עד עולם יכול שהם יחזרו למצרים. לא חייב להיות שתהיה להם השמדה. אבל יהיה לכם פה הצלה, אם מה שמאיים לכם על החיים זה המצרים, פה עכשיו תהיה ישועה, והחיים, והמצרים יפסיקו לאיים עליכם. איך אני מבין את הדברים שלו? אבל למה המוטיבציה של הרש"ר הירש בעצם להגיד שיש ישועה שהיא יותר גדולה מהישועה הנוכחית? זה רק ישועה, אבל יש משהו הרבה יותר גדול. למה להגיד דבר כזה? אני חושב, למרות שאני לא בטוח שהוא מדגיש את זה לגמרי בחלק השני שעוד מעט נראה, שבעצם הוא רוצה להיות הפער בין מה שמשה ציפה לבין מה שהשם אומר. משה ציפה לזה משהו מאוד מאוד מינימלי, שמחרת עם ישראל פסיבי לחלוטין, הוא רק מתייצר, הקדוש ברוך הוא עושה לו ישועה, נותן לו חיים. מה שיקרה בפועל, הקדוש ברוך הוא יגיד, לא, עם ישראל צריך להיות פעיל, הוא צריך להיכנס למים, והתשועה תהיה תשועה, או תהיה פה הצלה הרבה יותר גדולה. איך אני מביא את הדברים? עוד שחלק מהדברים יכול להיות שנציג גם בהמשך שגם דילגתי עליו. אוקיי. אז אני ממשיך לפסוק ט"ו. במילה התייצבו, שראינו פסוק י"ג, מתגלה סברתו של משה לגבי הישועה הצפויה. יסבור היה שהשם ישמיד את פרעה ואת חילו, כדרך שעתיד היה להשמיד את חיל סנחריב, מבלי שיהיה צורך בפעולה כלשהי מצד עצמם, מצד עצמו ומצד העם. לפיכך, בא בשעה שהגיע את העם, הכנף של השם שיביא את הישועה המובטחת. והוא עצמו אומר להם ישראל, רק תתייצבו, והוא עצמו מתפלל לראות שבאמת תבוא הישועה. אני יכול להגיד שזה מזכיר, זה מזכיר. על הרב אליהו, הרבה סיפורים עליו, סיפורי ככה באביהם של ישראל שם, שיש הרבה סיפורים מולפים על חולים או לפני לידות ורעיונות, דברים כאלה, ובעצם תמיד מספרים שבזמן שהיה סיפור שמישהו סיפר שכשנסו לחדר לידה, כלומר, היה להם, הרב אליהו אמר שצריך, הרופאים אמרו שיש איזו בעיה, אולי בעובר, קוראים לרב אליהו, הוא אמר להם, תתקשרו אליי כשאתם, תגידו לי כשאתם נכנסים לחדר לידה, ואז כשהם הגיעו לחדר לידה, התקשרו, ואז הוא אמר להם, תתקשרו גם אחרי הלידה. זהו, וברוך השם, הלידה עברה בשלום, ואז אחרי הלידה, באמת הם נספו, אז התקשרו לבית של הרב, אשתו ענתה, וזה סיפור מי, שבדיוק עברה לידה ועברה בשלום, ברוך השם, או, כמו שאתם מתקשרים, כי הרב לא מפסיק להתפלל מאז, שהתקשרתם קודם. כלומר, ההבנה זה לא איזה הוקוס פוקוס, זה הכל בסוף כוח של תפילה. אם אני מבין נכון, בעצם הרש"ר אומר דבר דומה, הוא אומר, משה אומר לעם ישראל, יהיה פה נס. הקדוש ברוך הוא עושה ניסים, תתייצבו, תראו את הניסים. אבל הוא עצמו זועק, הוא צועק לקדוש ברוך הוא שיעשה באמת הניסים, הוא מתפלל בלי הפסקה, כן, צעקה נפשו אל השם, יביא את הישועה המובטחת. ואז באה התשובה, ואז פה באה המהפך. כך באה התשובה, מה תצעק אליי? דבר בני ישראל וישאו. כבר באמת, הישועה תלויה עדיין בעם. הצד הראשון צריך שיעשה לידי העם.
ועדיין עליו להיות ראוי לישועה על ידי ההוכחה המעשית, שבליבו ביטחון באשר מביא לידי אומץ לב וזדות מעשים ללא פחד. תחילה יישאו הם וירדו לים, בלא יסוסים וחדשות, ורק אז יסלול לשם את נתיב הישועה. אז בצד אחד אני אגיד, אחרי שיש עדיין מדבר על ישועה, לא על תשועה, בצד שני, אבל הוא אומר, המהפך שקורה פה, עם ישראל לא יהיה פסיבי, עם ישראל צריך להיות אקטיבי, עם ישראל צריך לגלות מסירות נפש, הוא צריך להראות שהוא עושה את הצד הראשון, והצד הראשון הזה מגלה על הביטחון שלו באשר. מזכיר שוב את העניין של מה שהשולחן ערוך מביא לגבי שבת הגדול, שבו לקחו וקשרו את הכבש, הביטחון באשר הזה, שנתן להם אומץ נגד המצרים, שהוא מתחיל את הישועה של יציאת מצרים, הוא גם פה. כדי לייצר את המהפך הזה של קריאת ים סוף, עם ישראל חייב לגלות את הביטחון שלו בקדוש ברוך הוא, חייב לגלות את המסירות נפש שלו, ולכן רק אחרי שהם יעשו את הצד שלהם, באומץ לב, בזריזות, ללא פחד, רק אז באמת תבוא התשועה. סליחה, הישועה. וכך הוא ממשיך ואומר, לא אני בלבד אפעל במעשה הישועה, גם בני ישראל על ידי אומץ לב שיש עמו ביטחון בהשם, כן, בפסוק עצמו כתוב, ואתה ערב את בתך ונותן את ידך על הים ובקעהו, ויבואו בני ישראל בתוך הים והפשה, ואז ואני אני מחזק את לב מצרים, יבואו אחריהם, ויכבדה בפרעה וכולי, וכל חילו ופרקו ופרשיו. אז מה שאומר פה הרש"ר הירש, שבעצם עם ישראל יעשה את מעשה בזה שהוא ייכנס למים, משה רבינו ואתה כשליח השם עם מתך, המטביע על ההתרשות חותם של פועל השם, כן, משה פה הוא פועל לא כאדם עצמי, אדם אלא כשליח השם, אז הוא יטביע את חותמו בזה שהוא יקה עם המטה, הוא אומר הקדוש ברוך הוא, ואני לבסוף אפעל עיצובה המיוחד של ההתרשות, שהעניינים מחזקת לב מצרים יבואו אחריהם, וזה החלק הנוסף שהקדוש ברוך הוא יעשה. ובעצם עצם הישועה תבוא על ידי המעשים של עם ישראל, יחד עם המעשים של משה שמכה עם המטה, ולזה מצטרף בעצם הקדוש ברוך הוא שהוא גם מכניס את המצרים למים, עכשיו הוא יסביר למה זה חשוב. כן, והיא כבדה בפרעה בכל חילו, אז הוא מסביר, כאן בפסוק ד' מתבטא את האות, את הרעיון, מתבטא את האות את הרעיון. אובדן פרעה אינו הכרחי בשם ישועת ישראל. הרי יכול היה לשום, כשהוא נרצה מן ההתרחשות, ולחדול מכאן וילך לרדוף אחים בישראל. וזה כבר הייתה באה ישועה לעם ישראל. אולם בגלל פשע מעשיו, הגיע אליו האובדן. והשם רצה לגלות את כל כובד גדולתו בהשמדת המעצמה הענקית הזאת. גבורת השם תשמיד את מעצמת האדם, שיסוד אחדותה הוא הפשע. על ידי יסוד מיסודות הטבע, שזה המים, היסוד זה עצמו ישפיל את קומתו ויתן ישועה לחסרי הישע, שהם גם חסרי פשע. הם מבקשים את ישועתם והשם לבדו. ויש פה, אני חושב, חיבור בשלושה גורמים. פה מצד אחד, את הטבע, מצד שני, את האנשים שמשתלטים כביכול על הטבע ועל האנושות, הם וכל להם אנשי הפשע, כן, שהם בעצם בפשיעה מייחסים לעצמם כוחות ששולטים בכל המציאות, ויש מה זה את הקדוש ברוך הוא, שהוא מגן גם על, גם על חסרי הישע וגם על חסרי הפשע, הוא בעצם פה כשהוא מטביע את המצרים בים, ופה דווקא אולי, דווקא זה שהוא מראה להם כאילו, זה שיא השפלה, שהמים, הדבר הכי פשוט בטבע, הוא זה שמחסל אותם את המצרים, דווקא המצרים שיראו את לי יורי ואני עשיתי, כאילו, הוא יראה את העוצמה כאילו של פרעה, והוא עצמו פתאום משפיל את עצמו בתוך המים, הוא עצמו נכנס לתוך המים וטובע שם, זה מראה את האפסות של המצרים מול הכוח הגדול של הקדוש ברוך הוא, וזה מה שהוא אומר בפסוק י"ח, גילוי כל כובד גבורתי ילמד את העולם המצרי לקח. וכאן עזרה לכל אלה המעמידים את גדולתם ואת עושרם ואת ניצחון העמים על כוחם הצבאי, כדי שעשה פרעה מתעלמים מכל יסוד מוסרי. ועוד מילה אחת, הים לא יסוג את מלאך אלוהים, כלומר זה לא יהיה פה איזה משהו מופתי, איזה מלחמת אלים כזאת, אלא מפני האדם המבוטח בהשם. כלומר, האדם המוסרי, האדם שמבוטח בהשם, מול האדם כאילו העוצמתי, שהוא הוא הפושע שמשתלט על המציאות, זה המאבק זה מול זה, ופה הקדוש ברוך הוא נותן לאדם המוסרי בעצם להראות שהוא זה ששולט בטבע, והים נקרא בפני עם ישראל, ואחרי זה חוזר חזרה ומטביע בתוכו את המצרים, שזה בעצם מראה את הכוח הגדול של הביטחון בהשם מול הפשע הזה, הפשע המוסרי של המצרים. וזה יסכם, אז זה בעצם אולי, אני אגיד שוב, גם זה ככה נותן לי איזה השראה למציאות שלנו, ככה מצד
העוצמה הגדולה של האנושות היום, של הטכנולוגיה וכל הכוחות באמת הגדולים שיש במציאות, מול האפסות הזאת שבסוף בא איזה וירוס בלתי נראה, איזה משהו שאף אחד לא מכיר, איזה משהו טבעי, לא מובן, וזה שבעצם מראה לכולנו כמה אנחנו, בעצם תלויים בכסוף, כמו שדבר, בחסדי השם, אין לנו שום, משפיל לחלוטין את התפיסה של כוחי ועוצם ידי, ובטח תפיסת הפשע הזאת שרוצה להשתלט על אחרים, בפני הווירוס הזה כולם שווים, והכל בעצם מראה, הדבר היחיד שיכול פה להגן עלינו זה בעצם הביטחון בהשם, ובזה בעצם מסתכם כל המעמד הזה, בפסוק למד א', כן? ביושע, אני קוראת למד ולמד א', ביושע השם ביום הוא את ישראל מיד מצרים, והיה ישראל מצרים מת לשפת הים, ואז והיה ישראל את היד הגדולה שעשה השם במצרים, והאירוע עם את השם, האמינו באשר משה עבדו. ויאמינו, יראה ואמונה עם שתי מידות היסוד, אשר לעולם תפעמנה בלב היהודי העומד לפני אלוהים. אהבתי יהודה דיבר על אהבה ואמונה, עכשיו יש פה מדבר על יראה ואמונה, הוא אומר, השילוב הזה של יראה ואמונה, זה משהו שמפעם בלב היהודי כל הזמן, רק אחד הוא שנראה מפניו, ונפתח בו בעת ובעונה אחת. זה עוד מה, בדרך כלל כשאדם ירא ממישהו, אז לפעמים יש לו ביטחון במישהו אחר, שיכול להציל אותו מאותו מישהו שממנו הוא ירא. הוא אומר, כלפי בורא עולם זה משתלב יחד, גם היראה וגם האמונה, וגם הביטחון הם שניהם, בו, בקדוש ברוך הוא השם האחד והיחיד, כמידת אהבתו, כמידת צדקתו, כמידת דינו, כמידת רחמיו, כן, מידת הדין, מידת החיים משולבות ביחד, כן, רצה לבואו את העולם במידת הדין, וראה שהעולם לא עומד בזה, הוא שילב במידת הדין את מידת הרחמים, אין ארוך ואין גבול לגבורת עוזו בהתנהגו במידת הרחמים ועשותו דין. והשילוב הזה של הקדוש ברוך הוא אחד יכול לעשות דין במצרים, ויכול להיות רחמים בעם ישראל, יכול לשלב הכל ביחד את הדין ואת הרחמים, וגם את המציאות שלנו שיש בה גם דין, אבל גם הרבה רחמים משולבים בתוך הדין. משמעות הנצח של שעת ישועה זו, היחידה בגדולתה, היא לגלות ולהורות את שלוש אלה. מידת דינו, הקדוש ברוך הוא, למען תהיה יראתו על פנינו תמיד, תדעת רחמיו, מה נצפה לו תמיד באמונה, ואת גבורת עוזו מצווה על הכל בחירות והפועלת ברחמים ובדין ברגע אחד. ובסוף, בסוף, עם זה אנחנו צריכים לצאת מתוך המצב הזה של קריאת ים סוף, של יציאת מצרים, של שירת הים, ההבנה הזאת של מידת הדין שבהיראה מפני השם מצד אחד, יחד עם הציפייה הגדולה באמונה הגדולה ברחמי השם, שיחד, שני הדברים האלה ביחד, ללא שום הגבלה, בחירות מוחלטת, כמו שהוא מנהיג את עולמו, אנחנו בתוכו. צריך לעבור לעמוד הבא, זה הפיני. עכשיו אני אקח לך קצת התבוננות, בעשר דקות שנשארו, בשירת הים. אז אני באמת בעיקר בפתיחה, ואחרי זה איזו אמירה אחת כללית שהוא נותן לכל הפירוש להמשך השירה. כן, הפתיחה המיוחדת, אז שיר משה ובני ישראל את השירה הזאת, להשם אמרו למור, אז מה הביטוי הזה, אז ישיר? ועכשיו יש בכתובים רבים, בכתובים רבים בא תיבת אז, עם לשון עתיד. אז ישיר, כי אז לכאורה זה עבר. כן? אבל אז זה עצמת אז שר, אבל פה זה אז ישיר. שהיא פותחת בסיפור מאורע שעבר, מנקודת עמדתו של המספר. תכונה יוצאת דופן זו של תיבת אז, אפשר לבערה מתוך הוראתה. אז, כן? עזה היא משורש עזה, שהוא קרוב לחזה, וראיית הבלתי נראה הרחוק בעיני הרוח. אעביר את המחשבה אל זמן שאינו בעובד. כדי להציב לנגד העין את התרחשותו של דבר בזמן, דבר בזמן שאיננו הרגע הנוכחי, לרגע של עבר או רגע של עתיד. ואני חושב שמה שרוצה להדגיש פה רש"ר הירש, שהאז ישיר בא להגיד, אנחנו, שירת הים לא בא להתבונן בכאן ועכשיו. היא לוקחת את האירוע העכשווי, במבט של חזון, מבט של עתיד. לפעמים הוא יכול לומר, זה יכול גם מבט של עבר, אבל פה זה מבט של עתיד. אבל לקחת את האירוע העכשווי, הנוכחי, האהובי, אבל להסתכל עליו במבט של עתיד. וזה הביטוי הזה של האז ישיר, כן, החיזיון הזה, החזון, שרואה את המצב, את האירוע הזה, במבט של עתיד. הביטוי שיר אומר קרוב לשגר, שחר ושקר, אמרתו איפה ליצור צורה חיצונית למחשבות ולהרגשות שהתעוררו בלב פנימה. בדרך כלל לתת מבע נלהב, כן, השירה, היא נותנת מבע נלהב, ומה שהתרחשות חיצונית גילתה לליבו של האדם. דבר שאינו גלוי לאין בשר. זה אולי השיגר שזה מוציא החוצה, השחר, כן, השיקור גם יוצא החוצה. אך נראה בבהירות בעיני הרוח. וכן ששיר מציין בראש ובראשונה את הדיבור בשיר על פועל השם בהיסטוריה. אולי זה הנקודה שכן, זה מתחבר למה שאומר קודם, החזון הזה, האז,
שמדבר על העתיד, על האירוע שקורה עכשיו, הוא אומר, השירה בעצם היא באה לתת, לדבר, למלל, נקרא היום את, על פועל השם בהיסטוריה, על, על התלהבות, על האירוע הגדול הזה שקדוש ברוך הוא חולל במציאות, ופה, וזה יסוד שהרשאי שרוצה להדגיש כל הזמן. אז ישיר הוא בדיוק ההפך מכוחי ועוצים ידי. השירה הזאת באה להגיד, לא אנחנו עשינו, לא הנה עם ישראל נכנס ועשה, ולא משה, אלא כל שירת השם, לכן השיר על השם, השיר נא לכבוד השם להאדרתו, להפצת ההכרה בו, כי גאו גא, גבוה עד ללא שיעור הוכיח הוא את עצמו, במה שראינו והתעשינו פה. והקדוש ברוך הוא, בקריאת ים סוף, הוא גאו גא, הוא נעדר פה, ההופעה הגדולה ביותר היא פה של הקדוש ברוך הוא, זו ההזדמנות שלנו לראות, כן, ראתה שפחה על הים, שלא ראה איך התקל ומוזי, ויש פה איזה התגלות אלוקית, איזה ראייה אלוקית, איזה כבוד השם שנגלה לכל מי שנמצא שם בקריאת הים. ואז השירה נא, אמצא נא דבר בפי הראוי לכבודו, בעולם התרגשותי הפנימית, מה גדול הדמיון, וזאת מה גדול השוני, כן, אני חושב שעושה דבר מעניין, בין פתיחה זו של שירת הים, עם דברי הפתיחה של שירת העמים, השירה להשם, כמה ענבה יש בפתיחה זו, כמה דביקות בהשם, הוא יוצא מלאבדיל, הוא מביא פה שני שירים, אני לא מכיר אותם, אולי מי שמציא, כן, יש שירים, שירי עם גרמניים שתיארו איזה גבורה, שמותר, כן, שם היה כתוב, לנשק ולגבר השיר, או השיר לגיבור, או השירה של העמים, שירה ניצחון של העמים, מלילים מאוד את הכוכים הצירדי, את הגיבורים שלהם, את הנשק שלהם, אומרת, השירה שלנו היא שירה להשם, כן, שמבטאת ענבה מוחלטת ודוקוחת בהשם, תוך הבנה שמי שיכול להושיע את ישראל כחבוש ברוך הוא בעצמו, בלי מביאות גאוות ליבו של המשורר, שאין לו בעולמו אלא הוא עצמו. נגיד, יש לרב נריה, יש איזו שיחה על אחרי מלחמת יום כיפור, על המעבר בין מלחמת ששתם ומלחמת יום כיפור, אחרי התחושה אולי שהייתה לחלק מהאנשים של כוחי ועוצם ידי, בצהל, וכמה, זה אז בא מלחמת יום כיפור כדי להחזיר אותנו חזרה למינון הנכון. אומר פה הרש"ר, השירת הים כל עניינה הוא, לראות, זה לא אני וכוחי ועוצם ידי, אלא כל העניינה, לראות, אנחנו הביטחון שלנו בהשם, עוזי וזמרת יה. בביטוי הזה, עמידתי בלתי מנוצחת, כן, העוזי, וזמרת יה, והזמרה שאני משמיע בשעה זו, אז זה יוד קי, כן, זה השם, שם, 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 שם יוד קי, שתיהן באות מכוחה של יד השם. אז הוא מתייחס קודם כל מה הביטוי הזמרה. זאת אומרת, כבר ראינו בבראשית, הלחץ בין זמרה, שזה הלחן, לבין השיר, שזה הפיוט, כמו, הסברנו שם שבזמר, נשמע כל הנפש המתנשאת אל על למרומי התפעלות, והבשלות על כנפי ההגיגים המתאבטים בה, כדי שפרי הגפן מבשיל על זמורותיו. אולי לאיזו שרוח האדם שבה מתגלה מיטב כוח הצילותו, היא אצל המשורר האלוהי, פועל יוצא של השראה אלוקית. כלומר, גם הזמרה, שבעצם היא מבטאת את השירה, את ההתלהבות, כן, הזמר, הלחן, המנגינה, זה מרומם את המילים לגבהים גבוהים מאוד, גם פה הוא תולה את זה בשירה, את הזמרה בהשם, זמרת יה, עוזי וזמרת יה, שניהם קוראים בעצם בהשם. כן, המשורר האלוקי פועל יוצא של השירה האלוקית, הוא מרגיש שהשירה באה לה מאיזה רוח הקודש שבא בו, כן, השירה היא לא באה עכשיו איזה כוח פיוטי מיוחד שלו, אלא זה השירה האלוקית שמדברת מגרונו, הוא משווה את זה לדוד המלך, הרי זה כדברי נעים זמירות ישראל, רוח השם דיבר בי, מילתו הלשוני, משום כך עשר כינוי הגוף בכל הכתובים האלה. כן, לא כתוב לא זמרתי, אלא זמרת יש, ביחס. דווקא זה את רוצה המשורר לומר, שאין זאת זמרתו, כלומר, ההדגשה פה היא, אנחנו לא שרים את השירה שלנו, אנחנו שרים את שירת השם, את זמרת השם. והשם יוד כי עצמו, הוא אומר, שהוא דומה קצת לכוח ולכור, וציין בכל מקום גילוי כוחו וגבורתו של השם. התגלות, פעילותו והשגחתו, לכן פירושו הכתוב הוא ישועתי, ואף ההתפעלו שישועה זו רבי, כבר גורלי וחיי נפשי, שניהם התגלות גבורתו של הבורא. המחיה אותי בכל עת ובכל שעה. כלומר, גם היכולת שלי להודות, לשיר את שירת הים, גם זה חלק מהכוחות שהקדוש ברוך הוא בעצמו נותן לנו. המחיה אותי בכל עת ובכל שעה. היא הנראית לעין בעצם התפעלותי, וזאת והיא לי לישועה. זאת הייתה ישועתי, השם הושיעני, לפני שרבי, בלי קשר, בכוח שלטונו, כן.
רוצה לשאול משהו? השם הושיעני מפני שראה בי כלי קשר לגילוי כוח שלטונו, מעצב דמות עמים ואנשים, חולשתי החיצונית, כוחי הפנימי וכושר ההתפעלות נפשי, זיכו אותי בסייעתא דשמיא. ובעצם, אני אומר מה שפה מדגיש פרש הריך, שהגודל ההתפעלות שעם ישראל עובר שם בקריאת ים סוף, הוא גורם לו להתפעלות כזאת שהוא אומר, גם ההתפעלות היא באה מהקדוש ברוך הוא, גם היא בסייעתא דשמיא. הוא משווה את זה לביטויים בתהילים, אולי גם קצת בהלל שמענו היום, בפסקה הבאה, בתיבת הללויה. התקשר שם השם, במושג אחד, עם שיר ההלל, לפעולות השם. וכמו זמרתיה, יש פה הללויה. הללויה זה... ההלל הוא בא מהשם. כן, גם שיר ההלל הוא בא בעצם מהשם. וזה צורת ביטוי שביסודה אותו רון עצמו. ההתפעלות שבשיר ההלל למפעלות השם, היא עצמה נעשית מעשה השם. אפשר שזה גם ביאור דברי רבי יהושע בן לוי, בעשרה מאמרות של שבח נאמר ספר תהילים, גדול מכולם זה הללויה, שכולל שם, שם ושבח בבת אחת, ולכן הזמרתיה אותו רעיון, ההלל עם השם השם, הזמרה עם שם השם, ומראה שאפילו הזמרה, אפילו ההודעה, גם הם באים אלינו מהקדוש ברוך הוא בעצמו, ואז הוא בא לביטוי, אולי שיא השירה, זה אלי ואנווהו, אלי ואנווהו ממנו, זה אלי ואנווהו, הנה זה אלוקיי, מכאן ואילך, זה אתה חזיתי וחשתי, שהוא לבדו מעצב את גורלי וחיי נפשי. וכן, אפקיד בידיו מעתה ועד עולם את כל חיי גורלי ונפשי. הוא יעצבם, הוא ינחם, והוא יהיה הכוח המניע אותו. הרי זהו רעתו המילות של אל. אל זה, זה ביטוי גם כן, כן השם, שם אל רחום, ובא להראות שזה... רגע, עוד להיגמר. עוד שומעים אותי? שומעים עוד? שומעים. זה עיין, אציע את עצמי לפניו להיות לנבא לו. כן, זה ביטוי מעניין, כאילו, ובדרך כלל אנחנו גילים, הביטוי של הנוי, הוא אומר, אני אציע את עצמי להיות לנבא לו. כל הבעתי וכל חיי יהיו להיכל תפרטו והדרו. במקום גילוי שכנתו, כלומר, אני מצד אחד מבין שכל מה שיש לי, הכל בא מהקדוש ברוך הוא, וזה גורם לי להציע את עצמי להיות זה שמקבל את השפע האלוקי, להיות בעצם, עם זו יצאתי את גילתי, אספרו. אנחנו נהיה, כן, אנחנו נפאר אותו, אנחנו נהדר אותו. וזה מה שיוצא מקריאת זה אלי, נווה, קרוב לנוח. יוצא מקום המיועד למנוחה. וכאן שיסוד הוראתו של נווה, מקום בו מוצאים, העדרים את סיפוק, כן, נווה מדבר, כן, העמים שיוצאים אל הנווה, בעצם הם יוצאים, הייתי אומר, כן, המראה, למראה הם יוצאים, זה גם כן לנווה, זה בעצם כל הדברים האלה הם ביטויים של העניין של הנווה, הנווה זה המנוחה, הקדוש ברוך הוא יכול לנוח, כי אנחנו עכשיו קיבלנו על עצמנו בעצם לגלות את שמו בעולם, אני אקפוץ לקראת סוף הפסקה הזאת, לא יאמרו ממנו, השם שמר את הברית כאלוהי אבותיי, כן כך ידעו האבות, וכך מסתרו לי, אולם אני ארומם מעלה מעלה את הכרת גדולתו וריבונותו בעולם. איזה תיאור תעודתו של כל דור ודור בישראל. לשאת, לרומם ולעלות מדרגה אחר מדרגה את ידיעת הבורא ותמיעת ההודעה של האדם לפניו. ואני אסכם, ואז נקרא עוד קצת, ואז נסכם. מכאן עוברת השירה להבעת ההכרה המחודשת במציאות הבורא ובמעשיו, כך שמקורה בחוויה ובהתרחשות. שם יוצר באנושות עתיד חדש וטוב יותר. דווקא משום כך הוא איש מלחמה. המוריד ומשפיל את כל הכוחות החברתיים המתנגדים למטרה הטובה יותר, אותה הציב. השם שמו, דבר זה תמון בשמו עצמו, אותו הודיענו כאשר קרא אלינו, רק בהשמנת הרע נסיים את הדרך אל האושר, מביא את הטוב מיד השם, וזה ככה לי, זה ממש הרגיש שזה ממש המציאות שלנו, כן, הקדוש ברוך הוא כביכול נלחם בכוחות הפשע, שכאילו משתלטים על העולם, להחזיר חזרה את העולם להכרת השם, לעולם המוסרי, כן, השם יוצר באנושות עתיד חדש וטוב יותר, וברור לנו שגם המציאות שלנו, זאת השם נצא כולנו, עתיד טוב יותר, עתיד חדש יותר, שבו נוכל כולנו בעזרת השם, לשיר את שירת השם, לזמר את זמרת השם, להלל, הללויה, בעזרת השם, עוד בפסח הזה, נזכה כולנו בעזרת השם, בשביעי של פסח, לשירת הים, לשירה הגדולה הזאת, שמראה את שיר השם, על פועל השם, בהיסטוריה. שיהיה חג שמח. שר כוח, תודה רבה. שר כוח, שר כוח.
שמח, שלום, שלום. שמח.